הפסוק הראשון של חומש ויקרא ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. כתוב שהבר שם טוב, שהיה רופא, בר שם זה מי שרופא ומרפא אנשים מכל המחלות ברוחניות וגשמיות, כל תחלואי הנפש שלהם. אז הוא אמר שאת כל הרפואות הוא למד מהסוד של הפסוק הזה, הפסוק הראשון של חומש ויקרא, הפסוק הראשון שילד קטן עומד בחדר. ובספרי החסידות שאחריו אמרו שבעצם הוא למד את מאלף זעירה, יש אלף קטנה בתוך ויקרא. מה זה אלף זעירה? יש הרבה עניינים שהוא רומז. הדבר הפשוט והעיקרי הוא שמשה רבינו מאוד מאוד הקטין את עצמו, ביטל את היש שלו. כמו שכתוב בפירוש עליו, והאיש משה ענג מאוד מכל האדמה שעל פני האדמה. כל המחלות וכל הלא טוב שיש בעולם זה בגלל התנקרות האגו, הישות של הבן אדם, שזה נותן אחיזה לכל חיידק שלילי להיאחז ולהיפתח. ולכן השורש של הרפואה זה היכולת לבטל את היש. וגם המרפא, אפילו בעיניים שלו, בידיים שלו, כשהוא מטפל במטופל, יש לו כוח מתוך הביטול הפנימי שלו, העין, האלף הקטנה שלו, גם לבטל את היש של כל אחד ואחד וככה לרפא אותו.